מה נעמה הולכת לעשות בשירותים? תעני לי, בערבית. את רצינית? מאוד. את ביבי. למה אתם כובע? שלא יפול לך שכל? חכי, מה הם אמרו? הם מרסים. מרסים יכולים להשיג לנו אקסטה, לא? יש לה חבר, קוראים לו שימי והוא מכפר קסם. שימי מכפר קסם? מי זאת? היא חדשה? כן. היא נראית עם קטע. קטע דפוק. נראית אנורקסית. אני דנה. ברש. כאילו, למה הברש? יש לה חבר? נראה לי שעכשיו לא. מה איתך לך? יש חבר? נראה לי שעכשיו לא. בונה, לילי, לוהטת. יש בבית ספר הזה מלא לוהטות שרק צריך לעזור להם לראות אור. תפקיד שלנו, תפקיד חשוב.